בירושלים היה גן חיות התנ"כי. היה לי מנוי ויכולתי כל פעם שהיה לי הזדמנות, הלכתי לגן חיות. כשהיינו נכנסים לגן החיות, היינו חוטפים גל סירחון כזה של תאנים רקובות. תמיד בכניסה הייתה את הג'ירפה בצד ימין, שהיו מנסים להאכיל אותה באיזה קליפת בננה מסכנה, אף פעם לא נתנו לה את הבננה עצמה. למה הכלנו את החיות? כי לא היה כל מיני דברים, במבה, ביסלי, כל הדברים האלה וזה. אם היינו באים עם סנדוויץ'. החוויה שכל הילדים רצו להגיע אליה זה לשוט על איזה דוגית קטנה מפח, שהיה איזה בריכה של 2 מטר מרובע בתוך הגן, והחוויה לאכול ארטיק ולשוט בדוגית בבריכונת הקטנה, זה היה סוג של שאיפה. אני זוכר שיום אחד באה איזו אמא אחת עם הילדים שלה לאגם הזה של הסירות, והיא שואלת את המציל, תגיד לי, זה עמוק? זה לא מסוכן? אז המציל מסתכל עליה ואומר לה, גברת, ילד בן 6 לא טבע, תינוק טבע. היו 3 סירות, גם כן הספיקו להתיז אחת על השנייה, כי כיוון שללכת לגן חיות היה חגיגה, אז היינו הולכים בחציות. חציות עם נעליים עם גרביים לבנות וזה, והיו מתיזים עליך את המים המגעילים והמסריחים שלה. אגם ביצה הזה, זה היה נורא, זה היה טראומה. בין האזור שגדלתי לגן החיות התנ"כי הפריד שדה. וכל פעם היו מפחידים אותנו שאם יום אחד האריה יברח, המקום הראשון שהוא מגיע זה אלינו. עכשיו בלילות היינו שומעים את השאגות של האריה. הכלוב היה בגישה של גדר כזו, מדלדל כזה, שהיה איזה 1.5 מטר מהכלוב. זה היה אריה עייף שלא זז. אבל כן, היו שם ברבורים, והברבור, בבין מבט כזה מסכן, אז תמיד זרקת לו כמה פירורי לחם. היה שם פרופסור שולוב שהוא טיפל בגן, אנחנו היינו מגיעים לגן והיינו מתגנבים דרך הגדר. עכשיו כל פעם שולוב היה רץ אחרינו והיה מאיים עלינו, ואם פעם תתגנבו והחיות יהיו בחוץ הם יטרפו אתכם. עכשיו אנחנו פחדנו משולוב יותר מאשר מהחיות. שם העברנו את כל הילדות בעצם. לימים חלק מהילדים אצלנו שם התנדבו גם בגן החיות, זאת אומרת זה היה הדרך של שולוב לשלב אותם יותר בעשייה, ואז זה היה בכלל נחמד, כי הכרנו באמת החיות בשם.